החופש להיות אני, זאת המשימה של החיים שלנו. שאנחנו מרגישים חופשי להיות אנחנו, מותר לי להגיד הכל, מותר לי להרגיש הכל, אני לא רוצה להיות דומה לכולם, אני לא רוצה למצוא חן בעיני כולם, אני מפסיקה לרצות, אני אומרת לא, אני אומרת די, אני אומרת עוד, אני אומרת אני רוצה, אני אומרת מגיע לי, אני דורשת, אני מקשיבה לעצמי, אני יודעת מה נכון לי ומה לא נכון לי. לא מעניין אותי הקולות החיצוניים, לא מעניין אותי איך זה נראה, לא מעניין אותי מה יגידו, אני כן יקשיב וארצה לדעת מה אומרים, אבל אני אחליט בעצמי מה נכון לי ומה לא נכון לי. אז אני מזמינה כל אחד מכם להיות אמיץ ולבחור להיות הוא, כי כל אחד מאיתנו מביא צבע אחר, צליל אחר, צורה אחרת, והשוני הזה מביא לאחדות, השוני הזה מביא למשהו אחד שלם. אם כולנו נהיה אותו דבר, גם נמות פה משעמום, גם לא נוכל להתפתח, לא בשביל זה באנו. אז החופש להיות אני זה קודם כל מתנה של כל אחד מאיתנו, להביא את עצמו לעולם ולהביא את עצמו לידי ביטוי וליהנות מהמתנה שהוא וליהנות מהדרך שלו וליהנות ממה שהוא עושה, וגם העולם ייהנה ממי שאנחנו, כשאנחנו נרגיש את החופש להיות אנחנו. באהבה, אפרת גוטמן.